Summertime is sponsored by Tigra from Opel and Vauxhall. Hey, Annie. Hi. Love the hat. Oh, I need it. My hair's a disaster. Look at my dandruff. What are you using? My ordinary medicated shampoo. What you need is... אהלן, איך הגעת? סוניה פה קפצה לרב שלה, היא באה לקחת אותי עוד שני דקות. זה מזכיר לי. תגיד לסוניה שהפלפל הממולה שלה היה נהדר. כך, הקלטתי לך את משמר המפרץ. אך, איפה לימור ואיפה פמלה? די, בבי, לא מתאים. שמעון, אני קצת פוחד מיום ראשון. האימות? זה כלום, בחייך. עשיתי את זה 100 פעם. לא, יש שאלות קשות ולך יש ניסיון ואני פוחד שאני... בחייך, אנחנו ביחד, לא? אני אעזור לך. תלחש לי את התשובות? בטח. אם לא נעזור אחד לשני, מי יעזור לנו? חיים רמון? בני בגין. אל תדאג, אם אתה נתקע, אני לא ידך. תודה, תודה, עכשיו אני הרבה יותר רגוע. התכוננת על השאלות שנתנו לנו? בטח. מה יצא לך בשאלה על השטחים? שלום וביטחון. גם לי. מה יצא לך בחברה, כלכלה ותאונות דרכים? דילגתי על זה ישר לשאלת ירושלים, מה יצא לך? דילגתי לשתיים. הורדתי ערבים, דוסים ואוריינטאוס, ויצא לי עיר אחת. אין לי מושג איך, אבל זאת התוצאה. בדקתי בספרים. גם לי יצא עיר אחת. אני מקווה שלא ישאלו אותנו על הדרך, כי אין לי מושג. מה סימנת בשאלה על אוסלו? גבר. שיט. לא עניתי על השאלה בטרור. גם אני. אריק הנקניק לא נתן לי להעתיק. מה רשמת בשאלה מה תעשה כשתהיה ראש ממשלה? דלת. מה זה? כל התשובות נכונות. אני בא, סוניה. יאללה, ביבי, שיהיה בהצלחה. ברקלג. איי, הרגל! ערב טוב, חג שמח לפניכם החרשות. בנימין נתניהו נכנע ללחצי חבריו הפגועים ולא יפרסם את הכברת שלו. לכתבנו נודע כי כמה חברי כנסת המקורבים לנתניהו נעלבו לגלות שהם נעדרים מהכברת ושבמקומם שובצו לתפקידי מפתח דני סנדרסון, גידי גוב ואפריים שמיר. לקראת האימות שיערך ביום ראשון בין שני ראשי המפלגות הגדולות הודלפו למערכת החרשות השאלות הישירות שישאלו המועמדים אחד את השני בסוף האימות. פרס ישאל את נתניהו מהי עיר הבירה של טנזניה, ונתניהו יפתיע את פרס בשאלה האם אבא שלו ארומקו. בהנחה שפרס יזדרז להשיב לא, צופים בליכוד ניצחון. ובצהל מחישים את האשמות כאילו ליווה מזלט את מכוניתו של מפקד חיל האוויר האלוף הרצל בודינגר במסגרת מסיבת הפרידה שלו. דובר צהל הסביר כי אמנם באותה שעה היה מזלט מעל מכוניתו של האלוף, אך מפענוח הצילומים עולה כי הוא לא הבחין בעד. כאן לפי שעה עדכון נוסף בהמשך. יודע זה פשוט מאוד וקל, מפיצוץ בעיר מונע זה כדורי המקובל. מתעבד פתאום בשטח, אני לא אשם בכלל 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 בכלל. לא חילקתם את הקמע של כדורי המקובל. בחנות פצצה מופעלת, אין שום קשר לחמאס. זה העונש שלא הבטחתם שתצביעו רק לשס. אוטובוס או שמה סנטר, פה הרוג ושם חלל. בחיי זה לא אנחנו, זה כדורי המקובל. זה כדורי המקובל. זה כדורי המקובל. ובכן מר איתן, מהי תגובתך לדברי אהוד ברק? אני שמעתי בדיוק את ברק, מה שהיה לו להגיד, וזה בן אדם שיש לו IQ, אבל אין לו אינטליגנציה. כמו מר פרס למשל, זה איש עם הרבה ניסיון מצטבר, אבל שבכלל לא עבר כלום בחיים שלו. הוא, יש לו הסתכלות קדימה, אבל אין לו ראייה לעתיד. אהה, אז לדעתך אין להם אנשים מוכשרים? לא אמרתי. יש להם את חמש מורמון, בחור מוכשר, יודע לדבר, אבל מה? כושר ביטוי אין לו. אין לו ואפילו קצת. כי מה יש להם? בייגה שוחד שהוא באמת בן אדם שמבין הרבה על כלכלה וכספים, אבל אין לו שום מושג בפיננסים. אז אתה מאמין שהליכוד ינצח או יזכה?
גם זה וגם זה, וזה לא סותר, ואם היית קצת חושב, היית מביא לבד ולא שואל שאלות נפשיות כמו איזה אחד שבא ולא יודע. מר איתן, תודה רבה. קודם כל, על עוד דבר, וחוץ מזה, אין בעד בה. הפעם יש לנו כדור חדש שישנה לכם את החיים. אנטי-איכס, כדור חדש נגד בחילה. שולמית, את הורדת בשבועיים 10 המלצות להצביע למרץ, בלי שהייתה לך פעם אחת בחילה. איך עשית את זה? פשוט מאוד. כל פעם לפני תשדיר או רעיון אני לוקחת אנטי-איכס אחד, והבחילה עוברת ברגע. אני מרגישה נפלא, וכל החבר'ה מהמפלגה מחמיאים לי. אהוד, פעם היית מקיא בכל פעם שהיית רואה את חיים רמון, והיום? היום, תודות לאנטי-איכס המצוין, אני לא מקיא אפילו שחיים יושב מטר לידי. לפני כל ישיבה אני בולע שני אנטי-איכפים והבחילה נעלמת. אפילו ראש הממשלה אמר לי כל הכבוד. דוד, פעם היית משפריץ על כל הסביבה לפני שיכולת להמליץ לרשות הממשלה? לא! אל תגיד את השם! לא לקחתי כדור! ביבי נתניהו. אני בטח אני בעד ביבי. כל הזמן ביבי. רק הליכוד יכול. רק ביבי יביא את השלום. רק אחד יביא שלום ותוח. אני קורא לכל אחי לעשות כמוני ולהסביע ביבי. פתק אחד מחל ופתק אחד נתניהו. שוקרן, שוקרן, הייתי בסדר? אני יכול לחזור לכפר? טוב, אז מה את אומרת על אהוד יערי? אוהב ערבים. רפי רשף. משקפיים עגולות. ירון לונדון. השפיסט. אילנה דיין. אני מדברת מהר. חיים יבין. שודיע למהפך. אז תציע את מישהו. יעקב אחי מאיר. הגזמת, אבא שלו היה... אני יודעת מי היה אבא שלו. מה עם יער שטרן? אבא שלו. טוב, אז איגל שילון. אבא שלו. זה לא אבא שלו, זה האח שלו. סליחה, אולי אתם יודעים איפה האולפן של הקרנבל? כן, עד הסוף, שמאלה. תודה. היי, מיכל ינאי. כן. מה את עושה ביום ראשון בערב? יש לי חזרות לקרנבל, חזרות לערוץ הילדים, מחזמר חדש, ילדים מהמשולש. אולי יש לך חצי שעה להנחות את האימות? איזה אימות, בין ביבי לפרס? כן. אני לא כל כך, לא ניסיתי אף פעם. השאלות קבועות מראש. גם התשובות. הזמנים לכל אחד קבועים מראש. הוא מחשב מפקח עליהם. את לא צריכה לעשות כלום. אז אולי אני בכלל לא צריכה לבוא. ברור שאת לא צריכה לבוא, הכל קבוע מראש. אז מה אני צריכה לעשות? תשלחי לנו חשבונית וזהו. אה, יופי. מיכל. כן. את יכולה לכתוב בשביל הבן שלי? בטח, למי לכתוב? תכתבי. ללימור היקרה ממיכל. שלום אדוני המלך חוסיין, ואהוד, אהוד ברק. לא, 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 לא שר הביטחון בפועל, מה פתאום? כן, הייתי בצבא, אבל בחיל חינוך הייתי מורה חיילת. אני יודע שאתה כועס עלינו בגלל לבנון, בגלל זה התקשרתי. אבל איך אומרים, מה שמת, מת, לא בוכים על פליט שנשפך. בטח, אדוני המלך, נפצה אותך. רק תגיד מה. מה? אתה בטוח? לא, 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 אני לא מתחרט. אמרת אלת, אלת שלך. אז שמעון יכול לבוא אליך ביום ראשון לאיזה מנגל על הדשא בשידור חי. לא, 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 אני לא מתחצף, אדוני המלך. רק צאתי. מה? יש אבק על המרצדס שלך, אין בעיה. שבת 8 בבוקר, שמעון ואני במכנסיים קצרים, עם דלי וסמרטוט עושים לך פוליש וקס. אז אני יכול כבר להזמין לוויין למנגל ביום ראשון? הללויה חופי, הללויה. מבזק חרשות נוסף, הסכם עודפים נחתם בין המפדל ליהדות התורה. על פי ההסכם, תקבל המפדל את העודפים של יהדות התורה, ויהדות התורה תקבל את העודפים של חבר הכנסת שאול יהלום. ראש ממשלת טורקיה הודיע כי ההסכם הצבאי בין ארצו לישראל גורם ליותר נזק מאשר לתועלת. לכך דורש ראש הממשלה הטורקי לפתוח את ההסכם מחדש ולאפשר לארצו להתאמן על ישראל בירי טילים ארוכי טווח. עד כאן החרשות, חג שמח. אני רוצה ראשון, אני רוצה. קוראים לי אהוד, ואני מכור להופעות בטלוויזיה. אני נקי כבר יותר משבועיים. מאז שאסור להראות אותנו בטלוויזיה, הכי קשה לי בלי להופיע אצל דן שילון, אז אתמול, בשעה של התוכנית שלו, ישבתי ליד הפסנתר וניגנתי את האות של התוכנית, וככה נרגעתי. עכשיו אני, עכשיו אני. שמי דוד, ואני מכור לטוק שואו. אוהבים אותך, דוד. גם אני נקי כבר יותר משבועיים.
אחי מקסים ואני יושבים כל הערב, הוא מרעיין אותי פעם בתור גבי, פעם בתור רפי, אפילו את אילנה הוא יודע לעשות, ואני עונה לו, וככה אני שובר את הקריב. סליחה, שמי לימור ואני צריכה להתוודות, הבוקר לא יכולתי יותר, הייתי חייבת איזה רעיון, לא חשוב על מה, לא חשוב עם מי, אז חטאתי והתראיינתי ל-CNN. מה, מותר להתראיין ל-CNN? איך לא חשבנו על זה? אני שמח לפתוח את העימות הגדול והמרכזי בין שני המתמודדים לתפקיד ראש הממשלה. ושאלה ראשונה אל ראש האופוזיציה, איך אתה רואה את מערכת היחסים בינינו לבין הפלסטינאים? שאלה טובה. ואני רוצה להדגיש את העובדה שאני בן 47, וגבוה יותר ממר פרס ב3.5 סנטימטר. הייתי רוצה שהציבור בישראל ישים לב לשפעת שערי הצחור, המסמל בריאות, ניסיון חיים ופן. אולי המצלמה תתעכב גם רגע על האפטר שף שלי, תודה. אולי זה המקום לציין שהיציאות שלי סדירות ורציפות מדי בוקר, וזאת תשובתי למר פרס. ושאלה זהה לראש הממשלה ושר הביטחון. שאלה מצוינת, ואני רוצה להזכיר שלמרות שנותיי אני חטוב יותר וגמיש יותר ממר נתניהו. יש לי עדיין המון שערות, גם על החזה, אני משיג את מר נתניהו בלי בעיות בריצה ל-100 מטר, השיניים שלי במצב מצוין, אני רואה למרחק בלי משקפיים, קיבלתי פרס נובל, וזאת תשובתי לביבי. והשאלה השנייה, ישראל והטרור, מר ביבי. יש לי אישה בלונדינית, ילד בלונדיני. אתם צריכים לראות אותי בבגד ים, חוויה גדולה ומתקנת. בחוץ לארץ, בנג'י, נשמע הרבה יותר טוב משימי. ובעיקר, יש לי עוד את הכושר והיכולת לפגוע הישר באויבינו. מר פרס, ישראל והטרור. אני ואלף בית יהושע, כמו אני ואתה. אני כותב שירים, אני מדבר צרפתית, רוסית ושפת הבית. התחבקתי עם רז'יט ברדו, ואני יודע להשיב מלחמה שערה. שאלה אחרונה, איזו ממשלה תרצו לראות? ממשלת אחדות לאומית. בחנות פצצה מופעלת, אין שום קשר לחמאס. זה העונש שלא הבטחתם שתצביעו רק לשס. אוטובוס או שמה סנטר, פה הרוג ושם חלל. בחיי זה לא אנחנו,